שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על מבחן הכניסה לגן עדן. מה זאת אומרת מבחן הכניסה לגן עדן? הכוונה היא שלפני שהאדם נכנס לגן עדן, עושים לו מבחן כניסה. ונסביר את העניין. קודם כל צריך להסביר מה זה גן עדן, ואחרי שנסביר מה זה גן עדן, נסביר בעצם מהו מבחן הכניסה שעושים לאדם לפני שהוא נכנס לגן עדן, ונסביר גם איך האדם צריך להתמודד במבחן הכניסה הזה. אז מהו בעצם גן עדן? כולם מפנטזים על גן עדן. יש כאלה שיגידו שיש גן עדן, יש כאלה שיגידו שאין גן עדן, אבל בסופו של דבר כולם רוצים להגיע לגן עדן. מה זה אותו גן עדן? גן עדן מייצג תחושה של טוב. האדם רוצה להרגיש טוב. גן עדן מייצג את העולם שבו הכל טוב. יכול להיות שיש שם גם רע, אבל שם הכל נחווה כדבר טוב. ואם בעצם נרצה להגדיר באופן מדויק את הגן עדן, הגן עדן זה המקום של השלמות, המקום שבו אין נפרדות, המקום שבו האדם חווה שלמות. כי כפי שכבר הסברנו אותם פעם אחת, לא משנה מה האדם ישיג בחיים שלו, הוא תמיד יחווה חוסר שלמות. כל בן אדם ובן אדם בעולם יכול לשבת עם עצמו ולדמיין את עצמו משיג את כל העולם ומלואו. בן אדם פשוט ירשום בקטלוג מה הוא רוצה ודמיין שמביאים לו את זה. אם האדם יעשה את זה, הוא יגלה שלא משנה מה יש לו ומה אין לו, בכל מקרה הוא אף פעם לא מרוצה. גם אם יתנו לאדם את כל העולם ומלואו, גם אז הוא לא יהיה מרוצה. וגן עדן הוא בעצם המקום של השלמות, המקום שבו האדם חווה שלמות. זה בדיוק כמו לדוגמה נגיד כוס מים, שברגע שהכוס מלאה זה נקרא שלמות. והאדם, כל מה שבני האדם בעולם מפנטזים, זה להגיע ליום שבו הם יצליחו לחוות שלמות, ליום שבו הם יקבלו פטור מהרצון לחפש את האושר. כי הסיבה שהאדם לא מאושר היא בגלל שהוא מחפש את האושר. לא יצויר שהאדם היה מפסיק לחפש את האושר, אז במילה הוא היה מאושר, כי האושר נובע מכך שהאדם מחפש את האושר. עכשיו לכאורה האדם יכול להגיד, כן, אז מעכשיו אני אפסיק לחפש את האושר ואז אני מאושר. בוא נחדד את זה עוד יותר. הסיבה שהאדם מרגיש רע זה רק בגלל שהוא רוצה להרגיש טוב. אם קורה לאדם איזה דבר, הדבר הכי רע בעולם, מענים את הבן אדם. אם לאדם לא היה רצון להרגיש טוב, במילה אין שום משמעות כבר לרע. הרע נוצר רק בגלל שהאדם רוצה להרגיש טוב. ולכאורה האדם יכול להגיד, אוקיי, אז אני ארצה מעכשיו לא יהיה אכפת לי אם אני מרגיש טוב או רע, וזהו, אז אני תמיד ארגיש טוב. אבל כולם יודעים שבפועל זה לא עובד. זאת אומרת שלא משנה מה האדם יעשה, בפועל זה לא עובד. שום בן אדם לא יכול להגיד, טוב, מעכשיו אני לא יהיה אכפת לי להרגיש רע. זה לא עובד, כי האדם כן רוצה להרגיש טוב. לכאורה, בן אדם יכול להגיד, טוב, איך אני אהיה מאושר? אני פשוט אפסיק לרצות להיות מאושר, ואני אהיה מאושר. אבל זה לא עובד, כי כל אחד בתוך תוכו רוצה להיות מאושר. בן אדם רוצה, מה העניין פה? העניין הוא שיש הבדל גדול בין בן אדם שלא מחפש את האושר כי טוב לו, לבין בן אדם שלא מחפש את האושר כי הוא בוחר לא לחפש את האושר. למשל, למה הדבר דומה? לאדם רעב. יש בן אדם שהוא שבע ולכן הוא לא אוכל, ויש בן אדם שהוא רעב והוא מעסיק את עצמו בכל מיני מחשבות כדי לא לאכול. וכמובן שההבדל, שניהם יכולים להגיד שהם לא מרגישים תחושת רעב, אבל יש הבדל גדול בין בן אדם שהוא באמת שבע והוא לא מחפש אוכל כי הוא שבע, לבין בן אדם שהוא רעב אבל הוא רק מדחיק את זה שהוא רעב, והוא לא מחפש אוכל, והוא לא מחפש את האוכל רק בגלל שאין לו כרגע אוכל, אז הוא אומר, טוב, אני אשכח מזה שאני מחפש אוכל. אבל עדיין, גם אם בן אדם ינסה להדחיק מעצמו את הרצון שלו לחפש אוכל, הוא תמיד יישאר רעב. ולכן הסובה הנפשי של האדם צריך לבוא מתוכו. זאת אומרת, לא יעזור פה טריקים שבן אדם אגיד, טוב, מעכשיו אני אגיד הכל לטובה, מעכשיו אני אגיד שאני רוצה את הכל. זה לא עובד, הדברים האלה כולם יודעים שזה לא עובד. חשיבה חיובית לא עובדת, זאת אומרת, עובדת באופן יחסי, עובדת כמו שפלסטרים עובדים, אבל בשורש הדברים האלה לא באמת עובדים, כי הדבר הזה צריך לבוא מתוך האדם עצמו. כי או שהאדם עצמו מתוכו חווה שלמות, ואז ממילא הוא לא מחפש את האושר ולא מחפש להרגיש יותר טוב, כי בכל מקרה טוב לא, או שלא. וגן עדן, מה זה גן עדן? גן עדן זה המקום שבו התחושה היא אמיתית. גן עדן זה המקום שבו האדם מרגיש טוב, אבל לא בגלל שהוא רוצה להרגיש טוב, או בגלל שהוא מנסה להרגיש טוב, או בגלל שאמרו לו, תקשיב, אם תרגיש טוב, אז אם תגיד שהכל טוב, אז תרגיש טוב. לא, גן עדן זה מקום שבו אין לאדם בחירה חופשית אם להרגיש טוב או רע. מה זאת אומרת אין לאדם בחירה חופשית אם להרגיש טוב או רע? הנושא יותר פשוט ממה שנדמה. כפי שהסברנו יותר מפעם אחת,
יש בעולם שלנו את הנושא של הנפרדות והאחדות. הנפרדות זה העולם של הטוב והרע, והאחדות זה, זה הפרספקטיבה שבה כל אחד. עכשיו, שתי הפרספקטיבות האלה קיימות בו זמנית. זאת אומרת, בו זמנית קיים העולם שלנו שיש בו טוב ורע, שיש בו זמנים שונים, ימים שונים, מקומות שונים, חפצים שונים, ישויות שונות. ובו זמנית כל הדברים האלה בפרספקטיבה מסוימת הם מחוברים אחד לשני. עכשיו, ברגע שהאדם רואה בעין שלו את החיבור שבין הדברים הנפרדים, ממילא אין לו כבר בחירה אמיתית לסבול. זאת אומרת, האדם יכול לסבול, מה זה סבל? סבל זה שהאדם רוצה להרגיש יותר טוב, סבל זה שהאדם מפחד להרגיש פחות טוב. אבל אם האדם במו עיניו, בעיני שכלו, רואה שכל הדברים בעולם מחוברים אחד לשני, שכל הדברים בעולם במהותם הם אחד, ממילא האדם כזה לא יכול יותר לסבול. זאת אומרת, הוא יכול, זה כמו הדבר דומה למשחק. אם אתה משחק במשחק ואתה יודע שזה משחק, אתה לא באמת יכול לסבול, כי אתה יודע שזה רק משחק. עכשיו אתה יכול לשחק, אתה יכול להגיד זה טוב וזה רע ואני רוצה ככה ורוצה ככה, אבל בתוך תוכך אתה יודע שזה משחק, אתה לא באמת יכול להיכנס לאיזה דיכאון רציני מכך שאתה מפסיד במשחק, אלא אם כן אתה לוקח את המשחק יותר מדי ברצינות, שהמשחק והמציאות מתבלבלים אצלך. אם הבן אדם משחק באיזה משחק ומייחס לזה יותר מדי משמעות, אז הוא מתחיל לסבול. אבל בן אדם רגיל שהוא משחק במשחק והוא יודע שהמשחק הזה הוא רק משחק, אז הוא גם נהנה מהמשחק, אבל הוא גם לא יכול יותר לסבול, כי בתוך תוכו, זאת אומרת, גם אם הוא סובל מכך שהוא מפסיד במשחק, אף על פי כן הסבל הזה הוא לא פנימי אמיתי, כי בתוך תוכו הוא יודע שזה רק משחק ולא יותר מאשר משחק. והרעיון הוא שברגע שבן אדם רואה את האחדות בעין שלו, באותו רגע אין לו כבר את הבחירה לרצות דבר יותר טוב או לפחד מדבר רע, כי מאחר שהכל אחד, ואדם רואה בעין שלו שהכל אחד, הוא מבין שיש אחדות בכל דבר, ואדם יודע שהדבר הרע ביותר והדבר הטוב ביותר בסופו של דבר הם אותו דבר, אז במילא לא שייך אצל אדם את הנפרדות ואת הסבל. וגן עדן זה המקום שבו האדם חווה את המציאות בצורה אחידה, פנימית ואמיתית. מה זאת אומרת? זאת אומרת, כי יש הרבה אנשים בעולם שאומרים שהכל טוב, יש הרבה אנשים בעולם שמספרים שהם אופטימיים, יש הרבה אנשים בעולם שאומרים שהכל אחד. השאלה היא, האם האדם באמת מרגיש את זה או לא? והיחיד בעולם שאי אפשר לרמות אותו זה את עצמך, את הלב. כי בן אדם יכול עד מחר לספר סיפור עם הכל טוב, הכל נחמד, הכל יפה, החיים טובים, החיים דבש, הכל דבש, כל אחד יכול לספר מה שבא לו בראש, אבל הלב יודע מרת נפשו, כי הלב של האדם יודע בתוך תוכו שאדם אין לו שקט נפשי. ואדם יכול לספר שהוא מאושר עד מחר, בתוך תוכו האדם יודע שהוא לא מספיק מאושר. והדרך המהירה ביותר לבדוק אם אתה מאושר או לא, היא פשוט לבדוק האם אתה מחפש להיות מאושר. אם אתה מחפש להיות מאושר, זה סימן שאתה לא מאושר. אם אתה בתוך תוכך מפנטז על איזה אושר, זה סימן שאתה לא מאושר. כי אם באמת היית מאושר, לא היית מפנטז על האושר הזה. ובעצם גן עדן זה המקום שבו תחושת הטוב נובעת מתוך האדם עצמו. שהאדם לא צריך להתאמץ לנסות לגרום לעצמו להרגיש טוב, אלא שתחושת הטוב מגיעה מתוך עצמו לאדם. שאדם מתוך עצמו מרגיש טוב, בלי שהוא צריך להתאמץ. ועכשיו מה שבעצם אמרנו זה שלפני שאדם נכנס לגן עדן עושים לו מבחן כניסה. ואני אחדד יותר ואומר שגם בגן עדן יש הרבה דרגות. זאת אומרת, יש הרבה עוצמות של איך האדם חווה את זה שהכל טוב. והרעיון הוא שכדי שהאדם ייכנס לגן עדן, כדי שהוא באמת ייהנה בגן עדן, כדי שהוא באמת יחווה את התודעה של הכל טוב הכל אחד באמת, או הכל אחד, הדגש פה הזה על הכל אחד, ואז במילה האדם חווה שלמות, חווה היעדר רצון, חווה היעדר נפרדות, חווה היעדר קונפליקטים. כדי שזה יקרה, לשם כך צריך להעמיד את האדם במבחן. מה זאת אומרת צריך? תכף נסביר מה זה המבחן, ואז במילה נבין גם כן למה צריך. העניין הוא שכל בן אדם, ברגע שהוא מנסה להרגיש טוב, וברגע שהוא אומר לעצמו, טוב, מעכשיו אני בחשיבה שהכל טוב, אוטומטית, תמיד יקרה לו משהו בחיים שנסה לגרום לו להרגיש רע. לא משנה מה זה יהיה הדבר הזה, אבל הרעיון הוא, ברגע שהאדם רוצה להרגיש טוב, הוא אומר, טוב, מעכשיו אני מתחיל להגיד הכל טוב, הכל טוב, הכל אחד, באותו רגע בוחנים את האדם. מה זאת אומרת בוחנים את האדם? כי איך שאמרנו, יש פה שתי פרספקטיבות. יש את הפרספקטיבה החיצונית. מה זאת אומרת הפרספקטיבה החיצונית? הפרספקטיבה שבה האדם אומר שהכל טוב, אבל בין להגיד שהכל טוב לבין להרגיש שהכל טוב, יש הבדל של שמיים וארץ. הבן אדם יכול להגיד עד מחר שהכל טוב, אבל הוא לא מרגיש שהכל טוב. להבין שהכל טוב, זה משהו שבא לידי ביטוי בפועל. זאת אומרת, אם אתה רק אומר שהכל טוב, ובפועל אתה מרגיש רע,